תודה שהצטרפתם. אני דוקטור ג'רמי מולד, אני סגן מנהל מחלקת שבץ, באיכילוב כמובן. במסגרת ההרצאה היום תחת ביואל, אנחנו נדבר על מניעת שבץ בעידן הקורונה. שומעים אותי? לא שומעים? שומעים. מצוין, תודה רבה. אז אנחנו נתחיל עכשיו, ההרצאה גם תעלה במסגרת הביואל. אני אעצור כמה פעמים בדרך לאפשר שאלות, אתם מסוגלים, יכולים כמובן לכתוב שאלות תוך כדי בצד ואני אשים לב אליהם ואני אענה שיהיה אפשר, וגם בסוף ההרצאה כמובן יהיה זמן מובנה וארוך יותר לשאלות, אז תודה ובואו נתחיל. אז על מה אנחנו נדבר היום? נעשה מבוא מאוד מאוד קצר לשבץ, נדבר על הסיבות הנפוצות לשבץ, מה עם גורמי הסיכון לשבץ, איך אנחנו מונעים שבץ, גם הרמה התרופתית, הרגלים, דברים כאלה ואחרים, ובחלק השני של ההרצאה נדבר טיפה על שבץ וקורונה, יש קשר בין קורונה לשבץ או אין, השפעת הקורונה על טיפול השבץ, המניעת השבץ, וכן הלאה, וכמובן שאלות בסוף. אז ברמת המבוא מאוד קצר, אז שבץ, מחלה מאוד נפוצה, גורם התמותה השלישי בעולם המערבי, אבל הרבה יותר חשוב מזה, גורם נכות מספר אחת. וזה בעצם אחד האימפקטים הכי חזקים של המחלה הזאת היום בעולם. כשבערך אחד מכל שישה אנשים בעולם המערבי יאכלה או יעבור בשבץ לאורך חייו. יש סכנה מוגברת כמובן בקרב אוכלוסיות מסוימות, וסכנה לאירועים חוזרים. מה שמאוד מחזק את האפשרות והצורך במניעה נכונה של שבץ, ולטיפול נכון למניעת שבץ. הנזק בשבץ, תלוי איפה היה השבץ, באיזה חלק של המוח, מה גודל כלי הדם, ועוד הרבה פרמטרים כאלה ואחרים, שאני פחות ארחיב עליהם במסגרת ההרצאה הנוכחית, זה הנושא, פחות הנושא שלנו להיום. בישראל, פחות או יותר 18,000 מקרים חדשים של שבץ כל שנה. זה המון, יש לנו בישראל שתי מחלקות שבץ, אצלנו באיכילוב שקיימת כבר 3 שנים, ובתל השומר שנפתחה ממש לאחרונה, מעט יחידות שבץ, ובכלל יש חסר אדיר ברופאי שבץ, ובתחום השבץ היום בישראל, רק בסדר גודל יש בערך 20 רופאים מומחים לשבץ בכל ישראל, כדי שתבינו. שבץ נפוץ מעט יותר בגברים, גיל ההופעה הממוצע הוא סביב 70, אבל, וזה חשוב להדגיש את האבל הזה, בערך רבע מהמקרים הם באנשים מתחת לגיל 65. זאת אומרת, זה לא רק תחלואה של הגיל המבוגר, אלא גם בהחלט הולכת להיות יותר ויותר תחלואה בגיל הצעיר. ואני טיפה ארחיב על ההבדלים מאוחר יותר. סך הכל חיים היום בישראל, סדר גודל של 100,000 איש שעברו שבץ בעברם. אחד, עלות, אז אני לא ארחיב על זה יותר מזה, אני רק אגיד שכמובן מעבר לפגיעה במטופל הספציפי, שזה יכול מאוד משמעותי לו ולמשפחתו, וברור שמאוד חשוב, אבל גם ברמת עלות לכלכלת בריאות, הנזק משבץ והטיפול בשבץ הוא משהו כמו מיליארד דולר בשנה, סכומים מאוד מאוד גדולים במדינה כמו שלנו. מבחינת סוגי שבץ, אנחנו מחלקים שבץ לשני סוגים, שבץ דימומי מה שנקרא, איזושהי התבקעות של כלי דם, שבה דם פורץ החוצה מאותו כלי דם אל עבר רקמת המוח וגורם לנזק, זה סדר גודל של 10-15% ממקרי השבץ, ואני על זה פחות נדבר בהרצאה היום, ורוב מקרי השבץ, כ-85-90%, הם שבץ איסכמי, כמו שאתם רואים באיור במרכז, מה שקורה למעשה זה שיש חסימה של כלי דם, בגלל החסימה של אותו כלי דם, אזור מסוים במוח שמקבל הספקת דם על ידי אותו כלי, לא מקבל דם, חמצן, סוכר, ועובר נזק בלתי הפיך ונהרס, וגורם לנזק שאנחנו רואים אצל המטופלים שלנו. בשבץ האיסכמי אנחנו מבדילים בין סטרוק או שבץ, זה אומר שיש אירוע אצל מטופל, או שהקליניקה, התסמינים של המטופל, נמשיכו יותר מיממה, וראו נגע בסיטי, ב-MRI שמראה שהיה שבץ, או מה שנקרא TIA, שאני מניח שרובכם שמעתם את המושג, אירוע איסכמי חולף, אירוע שלא משאיר צלקת בהדמיה של הטופל, והתסמינים תחלפו תוך פחות מ-24 שעות. המשמעות פר הפגיעה במטופל היא כמובן הבדל דרמטי, אבל פר היכולת למניעה
שני האירועים האלה מבחינתנו הם אותו דבר, ודווקא אירוע קטן חולף שלא יש נזק, הוא באמת יכול להיות הרבה פעמים מה שמאפשר לנו להתערב ולמנוע אירועים משמעותיים יותר אצל המטופלים שלנו. אני רוצה לעצור רגע עם החלק הזה ולהראות לכם איזשהו תיאור מקרה קצר, וממנו נמשיך הלאה. אישה בת 82, עצמאית ותפקודית, יש לה ברקע פרפור עליות, אני טיפה ארחיב על זה אחר כך, ויתר לחץ דם, ולמרות הגורמים האלה, היא לא לוקחת שום תרופות לדילול דם, מאחר והיו לה בשנה האחרונה שני אירועים שבהם היא נפלה, ובעצה עם רופאי המשפחה שלה הם החליטו שזה מסוכן מדי בשבילה, והיא לא לוקחת דילול דם. בשעה 8 בערב, היא הייתה בבית עם המשפחה שלה, והופיעה בבת אחת הפרעה בדיבור, וחולשה בצד ימין של הגוף שלה, והיא הגיעה למיון בשעה 10. אני רק רוצה להגיד בנקודה הזאת, שהחשד לשבץ צריך לעלות הרבה פעמים, ותמיד שואלים אותנו בתור רופאי שבץ, מתי לחשוד בשבץ? אז תמיד מתארים תסמינים כמו הפרעה בדיבור, סטייה של זווית הפה, חולשה של יד, של רגל, דברים כאלה, אבל בפועל אם רוצים הגדרה כוללנית, אנחנו מדברים על שינוי חד במצב הנוירולוגי של הבן אדם. משהו שקרה באופן פתאומי, ומשפיע על התפקוד הנוירולוגי של הבן אדם. וכמובן, כמו שאתם רואים פה, המטרה היא להגיע למצבים כאלה מיון כמה שיותר מהר. כשהחולה כזו מגיעה אל המיון, אז אנחנו עושים מהר מאוד, פועלים מהר מאוד, כי בסופו של דבר, כמו שכתוב לכם פה, time is brain. ככל שנטפל בחולה מהר יותר, יהיה לנו אפשרות להציל חלק יותר גדול מתאי המוח של המטופל, ולמנוע חלק מהנזק. תאי מוח מתחילים למות תוך סדר גודל של 4 דקות, והולכים ונהרסים במהלך של שעות. יותר לאט או יותר מהר, תלוי במטופל, איזה קלידה נחסם, ובעוד הרבה פרמטרים נוספים. ובסוף המטרה להתערב כמה שיותר מהר. אז שחולה כזה מגיע למיון, אנחנו מהר מאוד פועלים, מוקפץ צוות שלם שיורד לראות את החולה, כולל נוירולוג, מתמקדים בפרטים מאוד מאוד ספציפיים, מי החולה, מה קרה, באיזה שעה, אבל רק דברים שהם רלוונטיים לאותו הרגע מבחינתנו, לא למשל איזה ניתוחים הוא עבר לפני 20 שנה, ומה הבדיקה הנוירולוגית שלו. תודה? אני גם אגיד שבנקודה הזאת שבחשד לשבץ, תמיד תמיד הדרך הנכונה לבוא למיון היא באמבולנס, ולא באוטו, במונית, בדברים כאלה, והסיבה לזה, א', יש צוות רפואי שילווה אתכם בדרך אם קורה משהו, וב', כשמד"א מפנים חולה עם שבץ למיון, הם מודיעים מראש לחדר המיון שהם בדרך עם חולה עם חשד לשבץ. זה מאפשר בעצם לצוות שלנו להיערך עוד מבעוד מועד, ולהיות מוכנים למטופל שמגיע, וככה לחסוך זמן ולזרז את הטיפול שלו. אז החולה שלנו עושה בדיקות CT, אנחנו עושים למטופל כל מיני בדיקות CT, זו בדיקה שנראית CT פרפוזיה, אני לא ארחיב הרבה, אבל אתם רואים פה, אם אפילו בעין מאוד פשוטה, אפשר לראות שיש הבדל גדול בין איך שנראה צד אחד של המוח לצד שני של המוח, ואותו אזור שצבוע אצלכם פה בכחול כהה, זה אזור שכרגע סובל כתוצאה מאותה חסימה של כלי דם, והתאים שבו יכולים למות אם לא נטפל באותה מטופלת מהר. ופה רואים CT של כלי דם של המטופלת, ורואים פה את העורק החסום שבעצם נחסם, ובגלל זה לא מגיע אספקת דם לאותו אזור במוח. במקרה הזו, החולה הזו הגיעה מהר, קיבלה גם טיפול בזריקה, מה שנקרא טרומבוליזה או TPA, להמסת קרישי דם, גם הוא עברה לצנתור מוחי, בצנתור המוחי הקריש נשלף, פה אתם רואים תמונה יפה של זרימת דם למוח אחרי הפתיחה של העורק החסום שהיה פה, והיא התאוששה בצורה מאוד מאוד טובה. אבל הבאתי את המקרה הזה לא כדי לספר לכם מה קרה למטופלת, אלא כדי בתור דוגמה לבוא ולהגיד, האם היה ניתן למנוע את השבץ הזה? החולה הזאת התאוששה בצורה טובה. יש לנו הרבה חולים שמגיעים מאוחר מדי, או למרות הטיפול לא מתאוששים בצורה טובה. ולכן החשיבות הרבה של המניעה של השבץ. והשבץ הזה באופן חד משמעי היה בר מניעה. אז מה עם גורמי הסיכון לשבץ? אז בעיקר בחולים בגיל המבוגר, מרבית אירועי השבץ קשורים למה שנקרא גורמי סיכון קרדיו-וסקולריים. למשל, לחץ דם גבוה, עישון, סוכרת, שומנים או כולסטרול גבוהים בדם, השמנת יתר. כל הגורמים האלה
הם גורמים שגורמים לפגיעה בכלי הדם, בכל מקום בגוף, ובוודאי שגם בצוואר ובמוח, וכך למעשה מעלים את הסיכון לשבץ. לחץ דם, בעיה גדולה איתו של אף אחד לא מרגיש בדרך כלל שיש לו לחץ דם גבוה, וזה חלק מהחשיבות של המעקב. סיגריות, גורם סיכון מאוד משמעותי, והוא גורם הסיכון היחידי שהוא הפיך לחלוטין. חולה שיש לו יתר לחץ דם או סוכרת, גם אם ניתן לו טיפול מניעתי הכי טוב שאפשר, ומעקב רפואי הכי טוב שאפשר, עדיין יש בבסיס לחץ דם או סוכרת, מה שאומר שהסיכון הוא לא אפס. עישון זה אפס או אחד, או שחולה מעשן וזה מעלה את הסיכון של האירועים, או שהוא לא. ולמרות שרוב האנשים מכירים את העישון בקונוטציה של סרטן ריאות או פגיעות בריאות, סיגריות גורמות לנזק אדיר לכלי הדם, וגם מעלות את הסיכון להיווצרות קרישי דם, וזה גורם סיכון מאוד מאוד משמעותי לאירועים מוחיים. מה עוד פרט לאלה? אירוע מוחי קודם נחשב כגורם סיכון, לא באופן ישיר אותו אירוע שהיה, אלא הוא בעצם מצביע על זה, שזה חולה שיודע לעשות שבץ, או שהסיכון שלו לשבץ חוזר הוא יותר גבוה, ולכן בוודאי שצריך להתייחס לזה. בעניין הזה צריך להגיד שהרבה מטופלים אחרי האירוע הראשון מאוד חוששים מהאירוע הבא, וזה כמובן מובן, אבל צריך לזכור שפר המטופל הספציפי, לא פר האוכלוסייה הכללית, פר אותו מטופל שהגיע נגיד עם אירוע קל ועכשיו אנחנו רוצים למנוע את האירוע הבא שלו, יום לפני האירוע שהוא הגיע, שהוא חשב שהכל בסדר, למעשה הסכנה הייתה מאוד גבוהה, הרי יום לבחורת קרה אירוע. ודווקא עכשיו אחרי שקרה אירוע, מה שמצביע על זה שלמטופל הזה יש סכנה גבוהה, אבל דווקא עכשיו, אחרי שקרה משהו, שאנחנו מודעים למה שקרה, אם נעשה בדיקות נכונות וניתן טיפול נכון, כפי שאני אפרט בהמשך, אנחנו למעשה יכולים להוריד בצורה משמעותית את הסכנה שלו לאירועים חוזרים. היסטוריה משפחתית מעלה סיכון לשבץ, בדרך כלל ברמה עקיפה, כמו למשל שבמשפחה שיש בה הרבה חולים סוכרת, יש בגלל הסוכרת יותר עלייה בשבץ, ולא בגלל מחלה גנטית או איזו נטייה גנטית ישירות לשבץ, זה קיים אבל מאוד מאוד נדיר. חולים עם הפרעות קרישה ועוד דברים כאלה ואחרים. אתם רואים פה את אותה רשימה שגורמי הסיכון מתוך סקר שעשו בישראל על כלל חולי השבץ לפני כמה שנים, ורק רואים פה באחוזים איזה אחוז מחולי השבץ על אחד מגורמי הסיכון האלה, ואתם רואים שחולי שבץ ל-80% מהם היה לחץ דם גבוה, למעל 40% מהם סוכרת, זאת אומרת המספרים הם מאוד מאוד גבוהים, ובגלל זה לחץ הדם הוא הגורם הכי משמעותי, אבל כמובן יש פה עוד רבים ואחרים. ברמת מניעת השבץ, אני אדבר על מניעה ראשונית ומניעה שניונית. מניעה ראשונית זה מצב שבו מטופל לא היה לו שבץ, מעולם. ואנחנו למעשה רוצים למנוע שבץ, מכל מיני סיבות, נגיד כי יש לו גורם סיכון, כי אנחנו פוחדים שיהיה שבץ, אבל במישהו שלא היה לו שבץ אף פעם. זה להבדיל למניעה שניונית, שזו לקחת מטופל שהיה לו איזשהו שבץ או אירוע חולף, ועכשיו לנסות למנוע את האירוע הבא. אז ברמת המניעה הראשונית, הדבר העיקרי שאנחנו מדברים עליו, זה איזון וטיפול בגורמי הסיכון. יש לחץ דם, לדאוג שלחץ דם יהיה מאוזן. יש סוכרת, כנל. אם החולה מעשן, שלא יעשן. לשמור על אורחות חיים בריאים, פעילות גופנית, כלכלה בריאה, ואנחנו היום ממליצים על מה שנקרא כלכלה ים תיכונית, הרבה ירקות, דגנים מלאים, סיבים, דגים, מעט בשר אדום לא שומני, לא דברים שמנים, לא הרבה סוכר. ספורט, כמו שאמרתי, אירובי כמובן, והמלצה לגבי ספורט היא לפחות שעתיים שפעילות גופנית בשבוע מחולקות, לא יום אחד שעתיים רצוף כמובן. ולא לעשן, ואתם מבינים כבר לדעתי לגבי אישון. ברמה של טיפול תרופתי לדילול דם, בדרך כלל אין הצדקה לטיפול כזה למניעה ראשונית של שבץ, בחולים שלא היה להם שבץ מעולם, ואני כבר ארחיב על זה עוד טיפה. ובדיקות סקר, למשל אולטרסאונד של אורכי הצוואר, לראות אם אין נצרות באורכי הצוואר שיכולה לגרום לאירועים מוחיים. אותן בדיקות סקר לא מומלצות לכל האוכלוסייה, אבל למשל באנשים, נגיד למשל בני 50, שיש להם סוכרת ולחץ דם, זאת אומרת יש להם גורמי סיכון וסקולריים, באנשים כאלה כן מומלץ על בדיקות סקר מסוימות, כמו
אולטרסאונד של אורכי הצוואר, או כמו אקו של הלב. בסדר? ברמת נוגדי עצימות, אז פעם היינו אומרים, או לא, אנחנו, אבל היו הנהוג אמרה בעולם, שחולה מגיע לגיל 50, 60, כך ליתר ביטחון אספירין. לשמור עליך. היום אנחנו הולכים, או למעשה הורדנו את ההמלצה הזו לחלוטין. מחקרים מאוד גדולים שפורסמים בשנים האחרונות, הראו שאין בעצם יעילות במתן טיפול של אספירין, ושהסכנה בטיפול באספירין, שהיא מאוד מאוד קטנה אומנם, אבל שהיא מצטברת לאורך שנים, עולה על היכולת שלו למנוע אירועים מוחיים באוכלוסייה הבריאה. ומחקרים דומים הראו אותו דבר באוכלוסייה עם גורמי סיכון כמו סוכרת, בסדר? בתנאי שאין סיבה ספציפית. זאת אומרת, שוב, אנחנו מדברים מניעה ראשונית ולא שניונית, חולים שלא היה להם אירוע מוחי או אירוע לבבי בחייהם, ורק בגלל שהם אנשים בריאים מעל גיל מסוים או גורמי סיכון לקחת אספירין. מתי אנחנו כן ממליצים? או אם היה איזשהו אירוע, או אם הבן אדם בגלל גורמי הסיכון שלו עשה בדיקות סקר כמו דופלר, וראו בדופלר כל מיני ממצאים משמעותיים, אז לפעמים אפשר להמליץ. אבל זה לא טיפול מקובל היום באנשים לאוכלוסייה הכללית, למה שנקרא ליתר ביטחון. אני אעצור פה לשנייה, כי היו שאלות ספציפיות, אז אני רק אענה על כמה שאלות שאלו עד עכשיו. אחד שאלו האם בן אדם סובב מיתר לחץ דם, או מגומי סיכון ומאוזן, עדיין יש סיכון? התשובה היא שכמובן שהסיכון יורד בצורה משמעותית אם המטופל מאוזן, אבל הוא לעולם לא יהיה אותו סיכון כמו בן אדם שאין לו לחץ דם, או שאין לו סוכרת. אז האיזון הוא חשוב, אבל עדיין יש בזה משהו שמעלה את הסיכון. ברמת אולטרסאונד עורקי צוואר, כל כמה זמן לבצע, אז זה מאוד תלוי במטופל למטופל, בגדול, מעל גיל 50-60, אם יש גורמי סיכון, מומלץ לעשות פעם אחת, אם הבדיקה תקינה, אז בדרך כלל חוזרים על זה אחרי שנתיים, שלוש, תלוי במטופל, אם הבדיקה לא תקינה, אז כבר תלוי בכמה הבדיקה לא תקינה, כמה יצירות, ומומלץ אז בין שלושה חודשים לשנה, אבל שוב, זה כל מטופל ולגופו. ושאלה האחרונה שאני רואה שיש פה זה, מישהו שגר קרוב לבית חולים שאין לו מחלקת שבת, אם יש לו חשד לאירוע, לאיפה עדיף לו להגיע, אז קודם כל, גם מחלקות בתי חולים שאין לו מחלקות שבת, מטפלים בשבת. ולכן זה לא בהכרח מחייב מחלקת שבת, לטיפול. אומנם זה עדיף, אבל ממש לא בטיפול האקוטי, ויש הרבה מחלקות נוירולוגיות שמטפלות טוב בשבת. בישראל, לא רק איפה שיש מחלקת שבת. והתשובה האמיתית היא אבל שמאחר וכבר שאמרתי לכם, אם יש לי מישהו אירוע מוחי, מומלץ להזמין אמבולנס, מד"א החליטו לאיפה לפנות המטופל. האם לבית חולים נגיד קרוב שאין בו צנתורי מוח, או אם זה חשד לאירוע מאוד משמעותי, לבית חולים טיפה יותר רחוק שיש בו צנתורי מוח. זה תלוי בכל מיני גורמים, אבל ההמלצה שלנו שוב היא להזמין מד"א, ואז בדרך כלל זה לפי מצב המטופל. אוקיי. אני אמשיך פה טיפה אחר כך, או אני אעלה רק השאלה אחת, הרבה אנשים שואלים פה על טיפול באספירין, שהם לוקחים, ואם להפסיק, אם אין סיבה. אז כמובן שאני לא יכול לענות באופן ישיר לאף אחד מכם, אבל ברמה העקרונית, אם אין סיבה לקחת אספירין, לא היה אירוע לבבי, אירוע מוחי, אין ממצאים בלב, אין טרשת עורקים משמעותית בצוואר, אין זה, אז ממש לא בטוח שכדאי, והייתי פונה לרופא המטפל, לרופא המשפחה, ומתייעץ איתו על זה, לראות אם יש איזושהי סיבה להמשיך לקחת אספירין, או לא, מהבחינה הזאת, ואני רואה שקרתי איזה אספירין, ממי שיודע, זה בדיוק כמו אותה תרופה, קרתי, מיקרופירין, אספירין, כולם אותה תרופה, ואני אענה רק לגבי בתי חולים, אז יש בהרבה בתי חולים בארץ טיפול בשבץ, בסורוקה יש צנתורי מוח, ברמב"ם יש צנתורי מוח, זה שאין מחלקת שבץ, לא אומר שלא מטפלים בשבץ, ולא מטפלים טוב, אבל זה אומר שבסופו של דבר, הטיפול והאשפוז הוא לא בהכרח על ידי צוות מתמחה בשבץ, לא בהכרח, לא אומר שלא, אבל יש הרבה בתי חולים בארץ שטפלים בשבץ, כמעט כל בתי החולים. אני אמשיך הלאה ואני אענה בהמשך לשאלות נוספות. ברמת מניעה שניונית, מטופל שכבר היה לו אירוע מוחי, פה אנחנו מדברים כבר על טיפול שהוא חיוני בדילול דם,
אוקיי? ופה השאלה היא כמובן איזה טיפול בדילול דם, ותכף אני טיפה ארחיב, זאת אומרת אספירין או פלאביקס, שזה תרופות שפועלות על התסיות, מה שנקרא, או תרופות שהן נוגדות קרישה, מה שפעם היה קומדין, והיום יש תרופות אחרות, וזה תלוי בממצאי הבירור, ואני מדגיש את זה פעם אחת פה, ואני אדגיש את זה שוב בהמשך, הקפדה על הטיפול. מטופל שקיבל המלצה לקחת דילול דם אחרי אירוע מוחי, הטיפול הזה הוא לכל החיים שלו, והוא חייב להקפיד עליו. הפסקה של הטיפול היא מסוכנת למטופלים האלה, ויש לנו המון מטופלים, המון, שלקחו דילול דם והפסיקו אחרי אירוע מוחי, ומאיזושהי סיבה הפסיקו, כי חשבו שזה מסוכן, כי היה להם טיפה של טף דם באור, כי היו צריכים לעבור עקירת שיניים ואמרו להם להפסיק, או מסיבות כאלה ואחרות. ומטופלים אחרי אירוע מוחי, אנחנו חד משמעית ממליצים לא להפסיק את הטיפול בדילול דם. ואם יש מאיזושהי סיבה צורך להפסיק, ניתוח כזה או אחר מתוכנן או דברים כאלה, צריך להתייעץ עם נוירולוג, האם ניתן להפסיק את הטיפול, האם אולי אפשר להחליף אותו במשהו אחר באופן זמני, ולא פשוט להפסיק אותו. סטטינים, תרופות למה שנקרא להורדת קולסטרול, הן תרופות חשובות, אבל לא רק ברמה של הורדת קולסטרול, אלא גם ברמה שהן עוזרות לייצב את הרשת העורקים, אותן פגיעות בעורקים, שתכף אני אראה לכם אותן. אז תרופה חשובה ברוב המטופלים. בחלק קטן מהמטופלים, אנחנו עושים התערבויות פולשניות, צנתורים, ניתוחים, למשל מטופל שיש לו יצרות קשה בעורק בצוואר, וצריך התערבות שם אחרי אירוע מוחי. ובדומה למניעה הראשונית, מאוד חשוב, איזון מלא של גורמי הסיכון, פעילות גופנית, לא לעשן וכן הלאה. הסיבות לשבץ בגיל המבוגר, ושוב אני אומר בגיל המבוגר, בסדר? הן בדרך כלל אחת משתיים. או אותה טרשת עורקים, פגיעה בכלי הדם במקומות שונים בגוף, כמו שאתם רואים כאן, שגורמת להתפתחות פלק טרשתי, שמצר לאט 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 את דופן כלי הדם, ויכול גם להיווצר קריש דם מקומי עליו, אם הוא נקרא, או מה שנקרא, התקרה שלו, או הכיסוי שלו נקרא והוא נחשף, נוצר פה קריש דם, וזו הסיבה הכי נפוצה לאירועים מוחיים. דברים דומים קורים גם בלב, בהתקפי לב, או בפגיעה בכלל בכלי דם בגוף, זה בדיוק אותו דבר, וזה משני לאותם גורמי סיכון שדיברנו עליהם. הסיבה, ופה אתם רואים, סליחה רק בתור דוגמה, תמונה מצנתור של, או משחזור מצנתורים של כלי דם קטנים ו-MRI, של כלי דם קטנים המוח, של כלי דם גדולים וקטנים יותר, וכל אחד מכלי הדם האלה יכול להיפגע כתוצאה מאותה טרשת עורקים, מאותם גורמי סיכון, לחץ דם, סוכרת וכיוצא בזה. ופה אתם רק רואים דוגמה של למשל עורק מוצר בצבא, שמטופל באמצעות צנתור, עם הכנסה של סטנט, וזה אמור למנוע אירועים מוחיים חוזרים. זה לא מומלץ לכל מי שיש לו יצרות, אלא רק בדרגת יצרות מסוימת ומעלה, ובעיקר אם היצרות הזו גרמה לאירוע מוחי. לא כל מי שיש לו יצרות אנחנו עושים דברים כאלה, או אפילו ברוב מי שיש, זה לא מומלץ. הסיבה השנייה היא תסחיפים של קרישי דם, שמגיעים עם זרם הדם אל עבר המוח, בדרך כלל מהלב. ומהלב, הסיבה הכי נפוצה, היא אותה הפרעת קצב שנקראת פרפור עליות, שבה אם יש הפרעה בהתכווצות פה של העלייה השמאלית בלב, היא בעצם מתכווצת לא בצורה סינכרונית כמו שהיא צריכה, אלא בצורה אסינכרונית, יש אזורים שבהם הדם לא זורם כמו שצריך, כתוצאה מזה דם שעומד יכול ליצור קרישי דם, וקרישי הדם האלה יכולים לעוף ולגרום לאירועים מוחיים. יש עוד סיבות להיווצרות של קרישי דם בלב, נדירות יותר אבל חשובות, שאני לא ארחיב עליהן את הדיבור, זה נושא להרצאה נפרדת. החשיבות הגדולה של ההבדלה בסיבה בין האירוע המוחי, בין זה שלמשל מטופל היה לו קריש דם בגלל פרפור עליות מהלב, אל מול טרשת עורקים, נובעות מזה שהטיפול למניעה בדילול דם, הוא טיפול שונה בין מצב כזה למצב כזה. ולכן מטופלים אחרי אירוע מוחי, אנחנו עושים בדיקות, לעורקים וללב, כדי להבין טוב יותר מה הייתה הסיבה, ולהתאים בהתאם את הטיפול למניעת אירועים מוחיים נוספים, שהוא שוב שונה
אם זה היה קריש דם שהגיע מהלב, או מהצוואר, או בעורק קטן של המוח. ולכן הבדיקות האלה הן חשובות, בסופו של דבר בגיל המבוגר זה לא הרבה בדיקות, כי קשת האפשרויות אצל 95% מהחולים היא די ברורה בין אפשרויות ספציפיות. אותו פרפור עליות שדיברתי עליו, הוא קשור גם לגיל ולגורמי הסיכון, ויש סולם הערכה שמנסה לנבא מה הסיכון לאירוע מוחי בשנה. ורק כדי לתת לכם דוגמה, נגיד באישה בת 77, שהיה לה אירוע מוחי חולף בעבר ויש לה לחץ דם, הסיכון שלה, הוא מקבל ציון למעשה של 6, זה אומר סיכון של 10% לאירוע מוחי בשנה, בסדר? ללא טיפול. ופה בדיוק זה מדגיש את החשיבות הרבה של התאמת הטיפול וההקפדה על הטיפול, כמו שאמרתי קודם. היום, או בעבר, כמו שאמרתי לכם, לא היו המון אפשרויות למניעת אירועים מוחיים. אספירין, קומדין, לפעמים ניתוחים. היום יש לנו קשת אפשרויות רחבה ביותר. גם ברמה התרופתית יש תרופות חדשות, שילובים של תרופות, וגם ברמה ההתערבותית, צנתורים כאלה ואחרים, טיפולים כאלה ואחרים בלב. וגם ההבחנה וגם הטיפול היום הולכים לעומקים אחרים, להרבה יותר אפשרויות ורפואה שהיא משניקה הרבה יותר מותאמת אישית למטופל. לצורך זה למשל, אנחנו כבר לפני שנתיים ממשהו הקנו באיכילוב, את המרכז למניעת הצחיפים מוחיים. זה מרכז שנותן מענה לחולים שהיה להם אירוע מוחי, כתוצאה מקריש דם שהגיע למוח, ולא ברורה הסיבה מדוע זה קרה להם. ואנחנו במסגרת זה מנסים להבין מדוע זה קרה, ולהתאים להם את הטיפול הספציפי להם, ושוב אני לא ארחיב פה יותר, כי זה לא במסגרת ההרצאה הנוכחית. בחולים, ותכף אני אעצור שוב לשאלות, בחולים צעירים, לעומת חולים מבוגרים, אתם רואים שיש הרבה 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 יותר סיבות לאירועים מוחיים. עכשיו יש פה הבדלים דרמטיים, קודם כל, אני מניח שחלק ישאלו אותי ישר, מה זה צעיר, מה זה מבוגר? אז פעם היינו נותנים גיל, היום אנחנו פחות נותנים גיל, והגיל הוא לא הפקטור החשוב, אלא מי הוא החולה. זאת אומרת, חולה שהוא בגיל יותר מבוגר, ויש לו סוכרת, לחץ דם, או גורמי סיכון כאלה ואחרים, הוא במרכאות שבץ במבוגרים, כי הסיבות בדרך כלל יהיו קשורות לגורמי הסיכון. בעוד שחולה צעיר יותר או פחות, אבל שאין לו שום גורמי סיכון, והוא בריא לחלוטין והיה לו שבץ, בדרך כלל הסיבות לא יהיו טרשת עורקים או פרפור עליות, אלא דברים אחרים. ופה כבר הבירור שהחולה מטופל צריך הוא הרבה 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 יותר נרחב, הרבה יותר גדול, עם סיבות הרבה הרבה יותר נרחבות, ושוב, אני לא ארחיב על זה כרגע יותר את הדיבור, בקוצר הזמן, זה הרצאה נפרדת וארוכה ביותר. אוקיי, אני רק אגיד שבסופו של דבר, בחירת סוג הטיפול הנכון היא קריטית כדי למנוע שבץ לחולה, וכמו שאמרתי, אני אומר שוב, ההקפדה על הטיפול היא חשובה ביותר. לפני שאני אעבור עכשיו לדבר על שבץ וקורונה, אני אעצור שנייה ועלה שוב על כמה שאלות, כדי לתת את מענה קרוב מבחינת השאלות. יש פה שאלות, הרבה שאלות על צירות בעורקים הקרוטידיים, בעורקי התרדמה, כן לא אספירין, אז שוב אני אומר, זה בדרך כלל תלוי במידת היצירות, מתחת ל-50, מעל 50, אבל זה קצת מורכב מכדי לתת תשובה בצורה שכזאת. האם יש משמיקה תמונה מיקרו-וסקולרית, זה MRI שמראה אירועים קטנים קשורה ל-TIA או לאירועים מוחיים, התשובה היא כן, אבל זה שוב, תלוי בגורמי סיכון, בגיל, לפעמים זה דברים ספציפיים, לפעמים לא, זה צריך נוירולוגי להתייחס באופן ספציפי אל המטופל. יש פה שאלה לגבי אזטרול. אזטרול היא לא סטטין, בסדר? אזטרול היא תרופה שמורידה טריגליצרידים, ולא מורידה קולסטרול, ולא פועלת על הפלק התרשתי, ולכן היא לא תחליף טוב לסטטינים באותם אנשים שיש להם כאבי שרירים, או תופעות לוואי כאלה ואחרות כתוצאה מסטטינים. ומטופל שפיתח תופעות לוואי לסטטינים, ההמלצה שלנו היא א', לנסות סוג אחר של סטטינים, כי הרבה פעמים על סוג אחד יהיו תופעות לוואי, ועל סוג השני לא, ובמידה וגם על הסוג השני יש תופעות לוואי,
יש שם זריקות מיוחדות להורדת קולסטרול, נקראות רפטה או פרלואנט, זה לא זריקות שרופא משפחה יכול לתת, זה רק מומחה לשומנים או נוירולוג, אבל הם התחליף היחידי הטוב לסטטינים, בחולים שצריכים סטטינים ולא יכולים לקחת. אובדן ראייה בעין אחת כחולף, כסימן לשבץ, זה לא שבץ כי זה פגיעה בעין, אבל כן, המנגנון שבדרך כלל גורם לזה מאוד דומה לשבץ, ולכן אנחנו מתייחסים לחולים האלה, כאילו היה להם אירוע מוחי חולף, ברמת הבדיקות, הבירור והטיפול שהם צריכים לקבל. לגבי מומי לב או דברים כאלה ואחרים, אז תלוי במום על מבחינת סיכון לשבץ, תלוי במום הלבבי, יש מומי שמעלים סיכון לשבץ, יש כאלה שבהחלט בהחלט לא, נגיד VSD שנסגר אם הכל מוצא בסדר, לא מעלה סיכון לשבץ ברמה העקרונית בכלל, הכל שאלה ברמת התפקוד הלבבי, בסוף שם הלב תקין אחרי התיקון או שיש כל מיני פתולוגיות, שאלה לימפומה ושבץ, אז כל ממהירות פעילה מעלה סיכון לשבץ במידה מסוימת, נכון להיום לא ברמה שמצדיקה טיפול בדילול דם אצל רוב החולים למניעה, אבל הספרות היא לא טובה בתחום הזה, ולנו יש המחקר באיכילוב על הדבר הזה, ואנחנו נראה מה עוד נגלה בהמשך. פרפור פרוזורי אמרתי, הוא בהחלט גורם סיכון מאוד מאוד גדול לשבץ. לגבי קומדין, אז רוב החולים היום אנחנו מציעים להם לא על קומדין, אלא על תרופות נוגדות קרישה חדשות, אליקוויס, פרדקסה למשל, ולא על קומדין, שזו תרופה שמי שמכיר צריך לעשות בדיקות דם כל הזמן לראות את הרמה שלה, וכן הלאה, ולכן יש מעט מאוד חולים שצריכים לקחת קומדין, כי הם לא יכולים לקחת תרופות אחרות, נגיד חולים עם מסתם מלאכותי או דברים כאלה, וכל האחרים בעיניי זו תרופה פחות מיטבית. מי שכן לוקח קומדין, אז תדירות בדיקות הדם, הרבה רופאים אומרים פעם בשבועיים שלושה, אני חייב להגיד שאותי פעם בשלושה שבועות משאיר באיזושהי חוסר נוחות, אני אמליץ על תדירות טיפה יותר גבוהה, אבל במי שמאוזן תיאורטית, אז פעם בשבוע, 10 ימים, שבועיים, זה מה שמקובל היום, למרות שזה כמובן לא אומר בהכרח מה קורה בין אותו רגע לאותו רגע. בואו נראה מה עוד. דום נשימה בשינה, כן, מעלה מעט סיכון לשבץ, בהחלט, לא באופן גדול, אבל כן, הומוציסטאין, תלוי, עם רמות הומוציסטאין מאוד מוגברות, כן, יש קשר קטן לשבץ, אצל חלק מהמטופלים, לא אצל כולם, המטולוגים בדרך כלל צריכים להתייחס בדיוק לרמה, ולמוטציה או לסיבות לזה. מה עוד? מישהו מבקש שם של זריקה לקולסטרול 2, רפטה או פרלואנט. לגבי מיגרנות, אז פעם טענו שיש קשר במיגרנה לשבץ, היום אנחנו נגיד ככה, באנשים עם מיגרנה בלי אורה, בלי תופעות נוירולוגיות נלוות למיגרנה, פרקטית אין כמעט קשר במיגרנה לשבץ. זה לא באמת גורם סיכון, לא מזיק שום טיפול, אין לזה. באנשים שיש להם מיגרנה עם אורה, עם תופעות נוירולוגיות נלוות, אז יש עלייה קלה, קטנה, וקלה בסיכון לשבץ, שיש ויכוחים גדולים למה היא. גם כאן לא הומלץ שום טיפול קבוע, לא אספירין ולא שום דבר כזה, זה עלייה מאוד קטנה בסיכון ולא מצדיקה טיפול, אבל מומלץ מאוד להימנע ממצבים נוספים שגם הם מעלים סיכון לשבץ, כמו סיגריות, כמו גלולות למניעת הריון בנשים צעירות, וכן הלאה. ושאלה שאומרים פה לגבי דילול דם, אז שואלים פה על חולה שנגיד לקח שתי תרופות לדילול דם והפסיקו אחת, ואפשרו להמשיך רק אחת, אז בגדול, נגיד תרופות כמו אספירין ופלאביקס שלוקחים לדילול דם, ברוב החולים מספיקה תרופה אחת ולא שתיים. אנחנו הרבה פעמים נותנים שתיים לטווח, לזמן קצר אחרי האירוע המוחי, שזה הזמן במרכאות, יותר מסוכן, אבל אחרי בין 3 שבועות לחודש, חודשיים, אנחנו לרוב מפסיקים עם זה ונותנים רק אחת. אצל רוב החולים זה הגיוני להפסיק ולהכשיר רק אחת, יש מעט חולים שמסיבות כאלה ואחרות, אנחנו כן ממליצים על טיפול הרבה יותר ארוך טווח
בשתי תרופות, אבל זה ספציפי ותלוי בתרופה. מי שלקח והפסיקו לו ולא קרה שום דבר, זה כבר לא משנה, לא יגרם נזק כתוצאה מתרופה שהוא כבר לקח והפסיק אותה. מגנזיום, אין קשר ברור בין מגנזיום למניעת שבץ. אוקיי, אני אמשיך טיפה הלאה, ואני כמובן אתן עוד מקום לשאלות ואני לעוד שאלות בהמשך. לגבי שבץ וקורונה, נושא מאוד חם היום, וחשוב להתייחס אליו, ולעשית את הדברים טיפה יותר מדויקים, יש הרבה מיסאינפורמציה, הרבה פחד. אני אגיד, לפני שאני אדבר ספציפית על שבץ, יש הרבה מאוד חולי קורונה. בישראל יש משהו כמו 700 אלף חולי קורונה ידועים, ממרץ שעבר ועד עכשיו, זה אומר שאם לוקחים חולים לא ידועים, יש עוד הרבה יותר, ולכן סטטיסטית לחלק מהם יהיה שבץ, התקף לב, מחלות כאלה ואחרות. ולכן צריך מאוד להיזהר, ולא כל פעם שמישהו שיש לו קורונה, יש לו משהו נוסף, לבוא ולהגיד, זה בגלל הקורונה. וירוס הקורונה יכול לגרום להרבה תופעות ולהרבה דברים, אבל לא בהכרח הוא הגורם כמובן לכל מה שקורה למטופל שלנו. עכשיו נדבר ספציפית לגבי שבץ. אז הרעש בין קורונה לשבץ התחיל בסביבות חודש אפריל, כשבניו יורק פורסם בניו יורק טיימס, איזה תיאור מקרה של עובד במגן דוד אדום, נגיד באמבולנס רפואי, שפיתח שבץ אחרי שהיה לו קורונה בגיל 27. ובעקבות כך פורסם ב-New England Journal of Medicine, אולי הז'ורנל הרפואי החשוב ביותר בעולם, תיאור מקרה של חמישה מקרים של חולים צעירים מתחת לגיל 50, שהושפזו בניו יורק עם קורונה, והיה להם שבץ. וזה עורר המון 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 רעש. האם קורונה עושה שבץ, והתחילו הרבה דיווחים שיש שבץ מקורונה, ואין שבץ מקורונה, ועורר הרבה מאוד בלגן ורעש בעולם. אז למה בכלל, אפילו תיאורטית, שווירוס הקורונה יגרום לשבץ? אז קודם כל, יש טענות שכמו חלק ממחלות זיהומיות אחרות, אבל גם בעיקר בקורונה, המחלה מעלה מאוד את הקרישתיות יתר, את שפעול מערכת הקרישה בגוף, ומעלה סיכון להיווצרות של קרישי דם. וזה נכון בקורונה. והסיכון, נגיד, לקרישת דם בוורידי הרגליים או בריאות, הוא יותר גבוה בחולי קורונה, פתח סוגריים, בעיקר בחולים קשים, מאשר באנשים לא חולים. הווירוס יכול לפגוע בדפנות כלי הדם, הרצפטור, הקולטן, האזור בגוף שהווירוס נקשר אליו, קשור לדפנות כלי הדם, וזה נגיד שונה מווירוסים אחרים, ולכן תיאורטית יכול לגרום יותר השפעה על כלי הדם ועל לחץ דם ודברים כאלה. יש תיאורים גם שהקורונה יכולה לגרום לפגיעה לבבית, וכבר אמרנו שלפעמים בכל מיני פגיעות לבביות, יש יכולה לפגיעה לבבית שתגרום לקריש דם לבבי, ובעקבותיו לשבץ, וצריך להגיד שבכל מחלה זיהומית משמעותית, יש עלייה קטנה בסיכון לשבץ, לא וירוס קל, אבל משמעותית. אז תיאורטית, יש סיבות שלכן, בגללם וירוס הקורונה יכול לגרום לשבץ. אחרי המעט מקרים לדוגמה שהראיתי לכם, היו הרבה רעש כמו שאמרתי, ובסופו של דבר בחודשים האחרונים פורסמו מאמרים על הרבה יותר חולים, אתם רואים את המאמר הזה כאן שהלך ובדק 27, מעל 27 אלף חולים, ומאמר הזה 22 אלף חולים, זאת אומרת מספרים הרבה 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 יותר גדולים של חולים מאשר התיאורים האלה, והלך ובדק האם באמת בחולי קורונה יש סיכון מוגבר לשבץ, ולא רק תחושת בטן של רופא כזה או אחר, או הסתמרות מקרים כזו או אחרת. והתשובה היא בגדול שלא כל כך. בגדול, אין כל כך עלייה משמעותית בשבץ בקרב חולי קורונה. יש סיכון מוגבר לשבץ במידה מסוימת, בעיקר בקרב חולי קורונה קשים. חולים בטיפול נמרץ או חולים מונשמים, שם המחלה הרבה יותר סוערת, התגובה הדלקתית הרבה יותר קשה, והסיכון להיווצרות קרישי דם בכלל, לא רק שבץ, הוא יותר גבוה. יש סימני שאלה, האם יש טיפה יותר מקרים של שבץ בצעירים מאז שהתחילה הקורונה? ממש לא בטוח. מה שכן צריך להדגיש, שבחולים שיש להם קורונה ושבץ,
הפרוגנוזה שלהם, זאת אומרת, מה שיכול לקרות, מה שיקרה איתם לאורך זמן, היא הרבה יותר גרועה, הסיכון לתמותה או לנזקים משמעותיים הוא הרבה יותר גבוה, וכמובן שהטיפול בחולים האלה, בשילוב בין הקורונה לשבת, הוא הרבה הרבה יותר מורכב וקשה. בישראל, אני אגיד בכנות, אנחנו לא רואים, ולא רק באיכילוב, אנחנו כמובן בקשר, ואנחנו מרכזים לרפואים נוירולוגיים אחרים, ויש דעת, יש קשר ורשומות, אנחנו לא רואים יותר שכיחות של שבץ בקרב חולי קורונה. ממש לא. ולכן אפשר להגיד שהתשובה היא לפחות אצלנו, שזה לא הרושם שיש יותר שבץ בקרב חולי קורונה. בסדר? חלק מזה, כנראה כי ההשפעה של קורונה שבץ היא לא מאוד גדולה, חוץ מחולים קשים כמו שאמרתי, וחלק כי כתוצאה מטיפול בחולי קורונה בארץ ובעיקר בעולם, בישראל כבר תקופה מאוד ארוכה, חולי קורונה קשים מקבלים מיידית בטיפול בהם דילול דם בזריקות, מה שנקרא זריקות קלקסן, בגלל שיודעים שהם בסיכון גבוה יותר להיווצרות קרישי דם, ונותנים להם את הטיפול הזה כדי למעשה למנוע את היווצרות קרישי דם, ואני חושב שבהחלט זה מונע חלק מהאירועים שללא טיפול היינו יכולים לראות. מבחינת חיסון לקורונה ושבץ, אין שום דיווח, אני רואה בדיוק מי שכתבה, מה שנקרא, שאלה מוזמנת, אין שום דיווח על שכיחות מוגברת של שבץ בחולים אחרי חיסון, אנחנו רואים שבץ בחולים אחרי חיסון, אבל שוב, צריך לזכור, יש בישראל מעל 3 מיליון אנשים שחוסנו כבר, ובוודאי שסטטיסטית לחלק מהם יהיה אירוע מוחי, כמו שלחלק מאלה שלא חוסנו, אבל הפרופורציה היא לא גבוהה יותר, ואנחנו לא רואים שום קשר ברור בין האנשים האלה. יותר מזה, מאחר וחולים גורמי סיכון וסקולריים, לחץ דם, סוכרת, השמנת יתר, הם חולים שבהם הסכנה לקורונה, מחלת קורונה קשה היא גבוהה יותר, חד משמעית ההמלצה שלנו בחולים עם גורמי סיכון או אחרי שבץ, היא להתחסן. אנחנו מחסנים חולים גם במחלקה, באשפוז, שכבר הגיעו לאשפוז, אם לא חוסנו, אנחנו בהחלט מחסנים אותם. אני אומר לכם פה שני גרפים שמראים שסביב התחלת ההתפרצות הקורונה בעולם, הייתה ירידה באשפוז ובפנייה למיון של חולי שבץ. ממש ירידה משמעותית, וגם אנחנו ראינו את זה בארץ. והסיבה העיקרית לזה כנראה, היא לא רק כי יש פחות שבץ, אלא כי אנשים נגיד עם אירועים חולפים, לא רצו לבוא למיון, כי פחדו מקורונה, פחדו לבוא לבתי חולים. וזה כמובן לא טוב, כי זה מונע מאיתנו את האפשרות להתערב בזמן, לעשות בדיקות ולהתאים טיפול מניעתי נכון לעתיד הרחוק, כדי למנוע את האירועים הבאים. היום לשמחתנו, אנחנו רואים כבר עלייה חוזרת, והפנייה למרפאות כבר מזמן חזרה לעומס הרגיל, וגם המיון הולך ומתקרב לכך, ובהחלט ההמלצה שלנו במישהו עם חשד לאירוע, לבוא למיון, במישהו שצריך ביקורת מרפאה, לבוא למרפאה, בעיקרון נשמרים כללי ההגנה בבתי החולים, וזה בוודאי שעדיף על פני לא לבוא. יש טענות גם שבגלל שיש פחות סטרס, או פחות עבודה, או זה, אולי יש טיפה ירידה באירועים, יש טענות הפוכות על זה שאנשים בבית עושים פחות ספורט, אוכלים פחות טוב אולי, יהיו פחות בריאים. בגדול אנחנו לא רואים שינוי משמעותי, חוץ מהחודשים הראשונים שבהם ללא ספק ראינו ירידה, אבל אנחנו מאמינים שזה היה בעיקר כי אנשים נמנעו מלבוא לבית החולים, למרות האירוע המוחי שהיה להם. שוב, בעיקר מדובר חולים עם אירועים מוחיים קלים מאוד, או אירועים מוחיים חולפים. עד כאן ההרצאה המובנית, ואני עכשיו אתן זמן ועלה לשאלות שהיו עד עכשיו, אני אנסה לרכז קצת שאלות שהיו ולענות עליהן בקבוצות. אז יש פה כמה וכמה שאלות על דילול דם, בעיקר תרופות כמו פרדקסה, קסרלטו או אליקוויס ודימומים, או ופרוצדורות. אז כמו שאמרתי, אנחנו ממליצים שלא להפסיק טיפול לפני פרוצדורה. תיאורטית, בחולים שהסיכון שלהם הוא לא גבוה, לוקחים נגיד פרדקסה או אליקוויס, אפשר להפסיק טיפול לתקופה של 24-48 שעות לפני הפרוצדורה ולא יותר, ולפעמים צריך, אבל צריך להחליט על זה יחד עם מישהו שמבין בזה, ולא להגיד למישהו תפסיק שבוע לפני
פשוט כי ככה, למשל, עקירת שיניים, שום סיבה להפסיק טיפול בכלל. ברור שיהיה טיפה יותר דימום, אבל בסך הכל אין בעיה להשתלט על זה, וזה סתם מעלה סיכון. ניתוחים צריך, אבל צריך לעשות את זה בדרך הנכונה ובצורה הנכונה, ודרך רופא. אז זה מבחינה הזאת. אני הזכרתי פרדקסה ואליקוויס, מישהו שואל קסרטו, אז גם קסרטו תרופה מאותה משפחה, במרכאות יתרון שלה הוא שלוקחים אותה פעם אחת ביום ולא פעמיים ביום, יש איזה יתרונות וחסרונות, יש אנשים שמאוד אוהבים קסרטו בגלל זה, יש אנשים שפחות, בכנות אני קצת פחות, אבל כל שלושת התרופות האלה בסופו של דבר, במידע שיש היום הם פחות או יותר זהות ביעילות, פחות או יותר זהות בסיכונים, ואין הרבה הבדל בין אחד לשני, בחולים שיש להם דימומים על טיפול כזה, השאלה מה זה דימום? דימום מכל שריטה או שטפי דם באור, זה ברור שיהיה. בסופו של דבר זה דילול דם, וככל שאתה נותן יותר דילול דם, הסכנה לדימום הולכת ועולה. ולכן דברים כאלה מבחינתנו לא אינדיקציה לשום שינוי טיפולי. בחולים שיש להם דימום בדרכי העיכול, בשתן, דימום כאלה ואחרים, פה כבר צריך לראות האם אפשר לטפל בסיבה לדימום, ואז להפסיק את הדימום ולהמשיך את הטיפול, או אם הדימום הזה הוא לא בר טיפול, לחשוב על אפשרות טיפולות אחרות, מורכבות יותר, צנתורים לבבים, דברים כאלה ואחרים, זה דברים שנעשים כבר במסגרת, נגיד, המרכז למניעת הסחיפים אצלנו, או במסגרת מרפאות נוירולוגיות בבתי חולים, תלוי בגורם, תלוי בדברים כאלה ואחרים, וכן הלאה, אבל זה הרבה יותר, הרבה יותר ספציפי בין מטופל למטופל. טינטון בגדול לא קשור לאירועים מוחיים, כמעט אף פעם. מי שלוקח קומדין ברמת הדילול דיים, האם הוא יכול להחליף את תרופה אחרת, אז התשובה היא שכמעט תמיד כן, אבל מאחר ויש דברים ספציפיים שבהם לא, צריך לוודא את זה, שאין סיבה ספציפית, למשל, עצירות מאוד קשה שמסתם מיטרלי לפעמים, או מסתם מלאכותי, אז כמובן צריך לעבור דרך רופא מטפל ולוודא, או דרך קרדיולוג, אבל אם אין מניעה, אם אין סיבה שלא, אז כן. אנשים שלוקחים קומדין בגלל פרפור עליות, יכולים לעבור לתרופות החדשות. לא כל מי שלוקח קומדין מכל סיבה. אני מדבר בעיקר על פרפור עליות. יש פה גם שאלות הסיכון, בוודאי שכל תרופה לדילול דם מעלה סכנה גם לדימום מוחי. אין שאלה. אבל בסופו של דבר, המשקל הוא עד כמה הטיפול מועיל, ועד כמה הטיפול מסכן. הם יכולים עם פרפור עליות למשל, הסכנה לאירוע מוחי חוזר בשנה, אם אתם זוכרים את השקף שראיתי לכם, היא בין 3-15% לשנה, ברוב החולים האלה הסכנה לדימום מוחי היא 1% לשנה, ואין ספק איפה המשקולת, אבל שוב, זה בגדול, יש חולים ספציפיים שאצלם הדברים נראים טיפה אחרת, ואז צריך לשקול כל מקרה לגופו. כמה זמן מותר לטוס אחרי אירוע מוחי? מאוד תלוי באירוע, אם צריך להגיד משפט, הייתי אומר ברמה הרפואית, אם הכל מטופל ומאוזן אחרי 3 חודשים בדרך כלל, אם אין חשיבות לטיסה, ואין איזה טיסה רפואית או דברים כאלה, לא מישהו שגר בחול וצריך לחזור הביתה, אבל טיסה לנופש או לזה, לרוב 3 חודשים, לעתים, אם האירוע מאוד קל או חולף, אנחנו מאשרים גם אחרי חודש, זה ברמה הרפואית, צריך לזכור שמומלץ ביטוח רפואי לחולים האלה, ביטוח לפעמים קצת קשה להשיג אם לא עוברת, לא עוברים 3-6 חודשים. כל מיני דברים גורמי סיכון, סוכרת מאובחנת או סוכר, לחץ דם וכן הלאה, לפני או אחרי אירוע מוחי, צריך איזון מיטבי של גורמי הסיכון שלו. היעדים הטיפוליים של לחץ דם ושל סוכרת לא משתנים. ומטופל שהיה לו או לא היה לו אירוע מוחי. זאת אומרת, האיזון שנדרש מהסוכרת הוא אותו איזון. ואנחנו לא מחמירים את דרישות האיזון אחרי אירוע מוחי, בהשוואה לפני אירוע מוחי, אנחנו מאוד ממליצים על איזון קפדני, וזה אותו דבר. קולסטרול הרמות טיפה, הנדרשות הן טיפה שונות, אבל בשאר הגורמים בדרך כלל לא. אוקיי. יש פה שאלות על הפרעות המוטולוגית, מוטרומוציטוזיס, דברים כאלה, אז הן יכולות לעלות סיכון לאירוע מוחי, לכן צריך טיפול מתאים, דרך המטולוגים, אם יש טיפול מתאים, אז בדרך כלל הסיכון שוב, הוא תמיד יותר גבוה מאשר בהשוואה למי שאין לו, אבל הוא מאוד יורד
לרמות טובות עם התרופות החדשות, או עם הטיפול הנכון. כליות פוליציסטיות ושבץ, קשר מאוד חלקי באירועים מסכמים, בעיקר כי יש קשר בתפקוד כלייתי לא תקין לפגיעה בכלי דם ובמוח, יש יותר קשר אם זה מחלה גנטית של כליות פוליציסטיות לאניוריזמות מוחיות, למפרצות מה שנקרא פגיעה בכלי דם המוחיים, ואז סכנה לדימום מוחי. זה לא נפוץ, אבל באנשים עם מחלה פוליציסטית משפחתית, יש עלייה בסיכון לאירועים כאלה. קשר בין רמת השכלה לשבץ. אז יש קשר מסוים, בעיקר בגלל שאנשים במרכאות פחות משכילים, הם בחלק המדינות, או לפחות בעולם, פחות נגישים לשירותי רפואה טובים, ולכן האיזון של גורמי הסיכון או הטיפול בהם, הוא לא טיפול טוב כמו באנשים במקומות יותר משכילים. אבל זה כמובן לא נכון בגלל רמת ההשכלה, אלא תלוי במקום מגורים, נגישות לאמצעים רפואיים, למרפאות, לבדיקות, וכן הלאה. בישראל הבעיה הזו היא הרבה פחות משמעותית, כי ישראל מדינה קטנה עם שירותי בריאות ורפואה ברוב המקומות טובים, ואיפה שפחות זה לא קשור להשכלה, אלא קשור לפריסה גיאוגרפית ודברים כאלה ואחרים. יש קשר ברמת השכלה לתוצאות של השבץ. יכולות שיקום, ירידה קוגניטיבית, דברים כאלה ואחרים. ודחב, לא רק ברמת השכלה, אנחנו למשל הוכחנו לאחרונה, או הראינו לאחרונה, שחולים שעבדו לפני האירוע המוחי שלהם, שהיו אנשים פעילים ועובדים, וחזרו לעבוד אחרי האירוע המוחי, השתפרו והיה להם תפקוד הרבה יותר טוב לטווח הארוך, מאשר אנשים שלא חזרו לעבוד אחרי האירוע. כמובן, לא אנשים שלא חזרו לעבוד כי היה להם מגבלה שמנעה מהם לעבוד, זה משהו אחר, אלא אנשים שברמה התפקודית היו מאוד דומים לאלה שחזרו לעבוד, אבל בחרו שלא לחזור לעבוד, ועבודה, פעילות, דברים כאלה בהחלט מגינים מפני אירועים מוחיים, ירידה קוגניטיבית כאלה ואחרים. מעקב נוירולוגי קרדיולוגי אחרי אירוע מוחי נדרש בהחלט, לפחות פעם אחת. אנחנו למשל, מטופלים שהושפזו אצלנו עם אירועים מוחיים, אנחנו מזמינים את כולם לביקורת מרפאה לפחות פעם אחת אחרי האשפוז, ואז הביקורת מרפאה תלוי, אם המטופל יש לו איזושהי מחלה או איזשהו גורם שמעלה סיכון לשבץ ודורש המשך מעקב נוירולוגי, אנחנו מזמינים אותו לביקורות חוזרות. אם יש נגיד רק גורמי סיכון או אפילו פרפור עליות שהובחן וטופל, והיום הטופל מקבל טיפול נכון לדילול דם וסיים את הבירור והטיפול נכון, אז לא, הוא לא צריך המשך מעקב נוירולוגי, כי הוא כבר מקבל את הטיפול הנכון מבחינתנו, ויכול להמשיך הלאה בלי מעקב. אני אגיד בכנות רבה, בצער, שבמרפאות שלנו אנחנו רואים או חולים שיצאו מאשפוז באיכילוב, או חולים שמופנים בחוץ במצבים ספציפיים, מצבים יותר מורכבים, או שמדרישים, דורשים טיפול של מרפאות או מרכז לבית חולים. אין לנו כמובן לצערנו יכולת לקבל הפניות או ביקורות בלי סוף מבחוץ, למרות שהיינו רוצים לקבל עד כמה שיותר, אבל כן נדרש איזשהו מעקב נוירולוגי לפחות פעם אחת בחולים אחרי אירועים מוחיים. הלאה. פלאביקס, שאלות על פלאביקס. אז קודם כל פלאביקס וקרדילוק זה לא אותו דבר בכלל, קרדילוק הוא לא תרופה לדילול דם ופלאביקס כן. לגבי הפסקה של פלאביקס לפני בדיקות כמו קולונוסקופיה, דברים כאלה ואחרים, אז בהחלט לפעמים צריך להפסיק. עכשיו השאלה היא מי מטופל. מטופל שלוקח פלאביקס כי היה לו אירוע מוחי, אנחנו לא מאפשרים הפסקה לתקופות נגיד של שבוע, 10 ימים, בלי להחליף את הטיפול הזה למשהו אחר. למה להחליף? אספירין, קלקסן, דברים כאלה ואחרים, תלוי בחולה, תלוי מה היה לו, תלוי איזה בדיקה הוא צריך, זה כמובן מאוד ספציפי, ואנחנו לא ממליצים על הפסקה בלי איזשהו תחליף כזה ואחר. הקלטות של ההרצאה, אני רואה שהרבה כתבו, אז כן תהיה הקלטה, וזה יעלה לאתר של ביוול, אמרנו גם בהתחלה, וכל מי שתפס או ירצה לראות שוב בהמשך, יוכל להמשיך. מישהו שואל ניתוח מעקפים ואספירין, בגדול זה לא נוירולוגי כמובן, אבל כל בן אדם שהייתה לו מחלת לב איסכמית או אירוע מוחי, אנחנו בגדול לא ממליצים להפסיק דילול דם לכל החיים. מיוקרדיטיס, שזה דלקת של הלב,
האם יש לזה השלכות מבחינת אירועים מוחיים? זה תלוי האם נגרם נזק לבבי שאריתי. מה התפקוד הלבבי? האם החדר מתכווץ כמו שצריך או לא? לפעמים אין שום עלייה בסיכון, לפעמים יש עלייה מסוימת, מאוד מאוד תלוי במטופל. הלאה. מה עוד? בוא נראה. לא צריך לעשות בדיקות קרישתיות בחולים שלוקחים אליקוויס, בסדר? זו תרופה שאחד היתרונות של הקומדין זה שאתה לוקח אותה פעמיים ביום בהתאמה לתפקוד הכלייתי או לקומדין, אבל בלי צורך מעקב שגרתי או רמות או בדיקות דם כאלה אחרים, אותו דבר פרדקסה, אותו דבר קסרלטו. זה מה עוד? בדיקות סיטי מוח בלי חומר ניגוד, כן, רוב בדיקות סיטי מוח הם ללא חומר ניגוד. אנחנו מנזקים חומר ניגוד שיחפשים דברים מסוימים, נגיד לי, כדי לראות אירועים מוחיים, לא צריך חומר ניגוד. כדי לראות את כלי הדם המוחיים, כן צריך חומר ניגוד. במטופלים שלא יכולים לעבור הזקה של חומר ניגוד, אז MRI לפעמים נותן פתרון חלקי, אנחנו רק ככה שולחים חלק מהחולים ל-MRI שהוא יותר רגיש לדברים מסוימים, אז יש פתרונות לזה, מי שלא יכול לקבל חומר ניגוד. דילול דם אנשים עם המוגלובין מאוד גבוה, תלוי ברמת ההמוגלובין, תלוי אם צריכים כזאת דם או לא, ובעיקר תלוי מה הסיבה לרמת ההמוגלובין הגבוה. אם זה מסיבות לא ברורות, אם זה בגלל אישון, אם זה בגלל וריאציה גנטית שנקראת נגיד שק 2, אז זה מאוד תלוי בסיבה. מי שיש לו כזה דבר, אולי צריך להתייעץ עם המטולוג, הם אלה שעוקבים אחרי הדברים האלה. הלאה. האם יש תרופות שמעלות סיכון לשבץ מוחי? לא במיוחד, ואין כמעט תרופות שאנחנו ממליצים שלא לקחת, מישהו שצריך לקחת אותן, אם יש סיבה רפואית בגלל סכנה לשבץ, יש תרופות שמעט מעלות סיכון לדברים קטנים, אבל שוב, אין לנו המצע לא לקחת תרופות, אם יש התוויה רפואית לקחת אותן, מסיבה כזו או אחרת. קשר בין הפאוזה לשבץ, אז אין קשר ישיר, אבל אחת הסיבות שבנשים יש פחות אירועים מוחיים, זה בגלל המערכת ההורמונלית השונה בנשים, וברגע שיש מן הפאוזה, אז במרכאות הן הולכות ומשתוות לגברים לאט לאט עם הזמן, אבל זה לא קשר ישיר בין המנפאוזה לשבץ. מה עוד? כמה זמן לוקח להחזיר יכולות אחרי אירוע מוחי? השיקום אחרי אירוע מוחי הוא מאוד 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 אינדיבידואלי ושונה במטופל למטופל, יכול להיות נזק מאוד קל שאפילו חולף תוך פחות מיום או תוך שבוע, יש נזקים קשים שגם אחרי שנה ששיקום לא עוברים, אז אי אפשר לענות על זה, תלוי בגודל האירוע, מיקום האירוע, מי המטופל, בין כמה הוא, כמה נזקים קודמים היו למוח הזה בעבר וכן הלאה. למה לא לטוס עם שבץ? א' כל ברמה הכי פשטנית, כי קורה אירוע מוחי בטיסה, זו בעיה. ולכן אנחנו, זה סיבה אחת. סיבה שנייה זה שבשבץ יש טיפה עלייה בלחץ של האוויר, ויש מצבים שזה כן טיפה מעלה סיכון להחמרות כאלה ואחרות, ולכן הטיפה מלצים להמתין, אמרתי, בין חודש לשלושה חודשים, תלוי בשבץ עצמו, מהבחינות האלה. מה עוד? אנחנו לקראת סיום. שיש פה שאלות הסימות של ורידים, בגדול ורידים לא קשורים למוח, אז תראה, קשורים למוח, אבל לא קשורים לשבץ מוחי, ברוב החולים, יש מצבים מאוד נדירים שיש קריש דם בורידי המוח, או מצבים שבהם קריש דם מהרגל יכול להגיע דרך הלב, יש איזשהו פתח בלב שנקרא PFO למוח, אבל ברוב המכריע של המקרים אין קשר בין הדברים. טיפול באבלציה או מולטה כמקרים של פרפור עליות, כדי להשתלט על הפרפור, אז שוב, פה השאלה היא קרדיולוגית, קשורה בנפח הפרפור, כמה פרפור יש, כמה המטופל סובל מהפרפור, אבל זה בכל מקרה טיפול שמטרתו להשתלט על התסמינים הלבביים, לא צריבה ולא מולטק, מורידים סיכון לאירועים מוחיים, ובכל חולה עם פרפור עליות, צריך לקבל דילול דם, כדי להוריד את הסכנה לאירועים מוחיים.
קשר בין אירועים רגשיים לשבת, לא ישיר, בן אדם שיש לו סטרס רגשי, לחץ נפשי, לא יפתח שבת בגלל זה, אבל באנשים שיש להם נטייה לשבת ומראש מועדים לשבת, לפעמים סטרס גדול כן יכול להיות הטריגר, עוד משהו קטן שצריך כדי שיקרה עכשיו השבת. תרופות ביולוגיות לטיפול בסרטן יכולות טיפה להיות תיקון לשבת, תלוי בתרופה, אבל כמובן שאם צריך אותם אז צריך, אבל תרופות ביולוגיות או דברים כמו טמוקסיפן או דברים כאלה כן מעלים סיכון לשבת. אירוע מוחי הוא פגיעה במערכת הזמן מרכזית, פריפרית, לא קשורה למוח, בסדר? מישהו שאל פעמיים, מישהו שאלו פה, וזה מחלת כליות תלוי, איזו מחלת כליות? אמרתי, בדרך כלל אין קשר ישיר, אבל אותן דברים שפוגעים בכליות יכולים גם לפגוע במוח, אז מאוד מאוד תלוי מהבחינות האלה. זהו, אני אעצור פה, תודה רבה לכל מי שהצטרף, תודה רבה לכל מי שכתב דברים טובים, אנחנו באמת רואים חשיבות מאוד מאוד גבוהה במניעת שבץ, למרות שחלק גדול מהיום שאנחנו מבלים בטיפול בחולי שבץ, בסוף המניעה היא חשובה מאוד בעינינו, כי זו הדרך הנכונה. ברוב החולים הטיפול האקוטי במיון עוזר לחלקם, אבל לא לכולם, ולכן המניעה בעינינו לדגש הרחב, המרפאות, אנחנו משתדלים לראות כמה חולים שאפשר, שיהיה בריאות לכולם בזמנים הקשים האלה, בתקווה שיהיה לנו קצת זמנים יותר קלים בקרוב, ושוב תודה רבה.